איראן לייב. חשיפת ארכיון הגרעין האיראני זכתה כצפוי לחשיפה גדולה בכל רחבי העולם. תחנות רבות שידרו אמש את המצגת במלואה, והתגובות לא איחרו לבוא. איראן כצפוי להגל הממצאים שחשף נתניהו והגדירה אותם פרופוגנדה, לדבריהם נתניהו שקרן כרוני, כך הגיבו תושבים בטהרן לפרסומים. It seemed to be the goal of Netanyahu to break the deal. He didn't want the deal to take place. Now that Trump is in the White House and neocons are having influence on him, it seems to be what he's after again, to break the deal and make America pull out of the deal. באירופה התגובות לא מפתיעות. מנסים להמעיט בחשיבות הממצאים. שרת החוץ של האיחוד האירופי שמבקרת בקהיר אומרת המידע ברובו היה מוכר. What I have seen from the first reports is that Prime Minister Netanyahu has not put in question Iran's compliance with the JCPOA commitments, meaning post 2015 nuclear commitments. תגובות דומות נשמעו בכל בירות אירופה. בצרפת אמרו כי המידע שסופק על ידי ישראל על תוכנית הגרעין של איראן מאשר בחלקו את מה שהאירופים ידעו כבר בשנת 2002, וחזרו על העיקרון שקבע הנשיא מקרון, ולפיו יש חשיבות לשמר את ההסכם הקיים עד שתושג חלופה בהסכמה. The nuclear agreement is based not on assumption of good faith or trust, it's based on concrete commitments, verification mechanisms and a very strict monitoring of facts done by the IAEA. The IAEA has released 10 reports certifying that Iran has fully complied with its commitments. אין ספק שערב ההחלטה של הנשיא טראמפ בעניין הסתלקות ארצות הברית מההסכם עם איראן, הצליח ראש הממשלה בחשיפת ארכיון הגרעין האיראני להעלות ביתר שאת את הצורך לשנות או לבטל את ההסכם.